כן, בבקשה אדוני, רצית לשאול משהו. האם הרצל היה דתי? הרצל מסכן, הוא לא היה דתי, הוא לא למד אף פעם, הוא בא מבית מתבולל, מבית שלא יודע בכלל מה זה דת, גם הוא לא ידע שום דת, שום כלום. לפי הספר של הרצל, בארץ ישראל היו מורים ללמד גרמנית, לדבר גרמנית, בכלל לא עברית. והרצל כותב מפורש שהרבנים, אנחנו נסגור אותם בכנסת, הם לא יתערבו לנו בחיים. אבל לא רק הרצל. ואתה חושב ז'בוטינסקי יותר טוב? לא. ז'בוטינסקי כותב שמי שירצה לגדל זקן, נשים אותו בצור. ז'בוטינסקי. הרב, תדעו אותנו שהרצל היה דתי והיה גם בית דתי, וגם הבן שלו היה... הבן שלו התנצר. מה אתה רוצה להביא לה? הרב אלעאי, אלעאי, הוא כתב עליו שהוא... סתם מעלים עליו שהוא... לא דתי, והוא לא זה, שרצו שכאילו באוגנדה רצה, הוא רק קצת קודם הכרה שיכירו במדינת ישראל. בוא תראה, אבחן, עד הפעם. הרצל לא היה בן אדם דתי, הרצל לא עשה לבן שלו ברית מילה. הבן שלו סיפר שאצלם בבית בחג המולד עמד עץ השוח. הוא מעולם לא אמר על עצמו שהוא דתי, הוא היה בן אדם ישר. הרצל היה בן אדם ישר. אבל לא היה לו שום קשר לדעת, הוא לא אשם. הוא לא אשם, ההורים שלו לא לימדו אותו כלום, לא בית ספר, לא דבר כזה. והבן שלו התנצל, ואחרי זה התאבד, קפץ לתמזה. מכל המשפחה של הרצל לא נשאר אף אחד. קרת. הבן התאבד, הבת השתגעה. וגם את כולם, לא נשאר אחד. ואני אספר לך סוד, מה שסיפר לי באדם בעצמו. כשהחליטה הממשלה להעביר את העצמות שלו מווינה לישראל, לקבור אותם בהר הרצל. מה שאני אומר לכם עכשיו זה סוד גדול, סוד כמוס. הם באו לקבר של הרצל בווינה, חפרו בפנים, לא מצאו אפילו טיפה של עצם. עצם יכולה להישאר אלפי שנים. ראיתם בחפירות כאן מוצאים עצמות בכל הקברים. לא מצאו לא בשר ולא טיפה של עצם, הכל הלך, מרכב. לא ידעו מה לעשות. לקחו שק אדמה, מילאו שק אדמה, הכניסו בארון, וככה הביאו את זה לישראל. זיפזיף, שק זיפזיף. וככה קברו. אמרו כאן קבור הרצל, לא הרצל ולא עצמות של הרצל. כלום, כמו מנדלסון נעלם, גם הוא נעלם. וכל אויביך מראי קראתי. הכל מתקיים, משה אמת ותורתו אמת. ברור. לכן מי שכתב את זה הוא פשוט לא יודע היסטוריה, מה אני יכול לעשות? מה זה חשוב מי כותב? שתיים ועוד שתיים זה ארבע, ולא חשוב מי יכתוב. אם מישהו יכתוב זה שלוש, זה יהיה שלוש. באנגליה יש היום, עד היום עמותה שטוענת שכדור הארץ מרובה. וכל הצילומים שמצלמים מהחלליות, שכדור הארץ עגול, זה הכל חרת השקר. נו, מה נעשה? עם עובדות אי אפשר להתווכח.